מה הטעות הכי גדולה שישראלים וישראל עושים במשא ומתן שלהם? וואו, אחת? כן. אוקיי, אז אני אתחיל נתחיל מאחת ונראה נתחיל לעזור. מאחת, כן, נתחיל מאחת, וגם יש בנו דברים טובים, כן? אבל אם אני צריכה לשים את האצבע על הדבר המשמעותי ביותר, זה ההמתנה לוודאות מסוימת לפני שאתה מקבל החלטה, או לפני שאתה עושה צעד. הישראלי וישראל, בדיפולט שלהם ריאקטיביים ולא פרואקטיביים. זאת אומרת שאנחנו קודם כל רואים מה קורה, ואז מחליטים מה עושים. זאת אומרת שאנחנו מגיבים למציאות שמישהו אחר מעצב. זה יכול להיות אויב, זה יכול להיות ספק, זה יכול להיות מעסיק. אוקיי? זה לא משנה כרגע. את רואה באמת קשר בין כל הדברים האלה? חד משמעית. אם את יכולה להרחיב טיפה על הקשר. בטח, בטח. משא ומתן זה מקצוע. ואתה עושה משא ומתן כאינדיבידואל, אתה עושה משא ומתן עבור עצמך, אתה עושה משא ומתן עבור אחר, עבור הארגון שלך, המשפחה שלך. אתה עושה משא ומתן כקבוצה, וגם כמדינה. ומאפיינים של תרבות משפיעים המון על האופן שבו אנשים עושים משא ומתן, תופסים כוח, מאזן כוח, אלמנטים של זמן. זאת אומרת, יש הרבה היבטים תרבותיים שמשפיעים על היכולת של קבוצה לעשות משא ומתן, ובתרבות הישראלית זה גורף, זאת אומרת, נקרא לזה הכשלים או החסמים של האינדיבידואל, כך גם קיימים בהתנהלות של המשא ומתן של המדינה. וואו. כן. אוקיי, אני רוצה שניכנס לכל הדברים האלה, ממש עוד שנייה. אני רוצה רק להגיד שבעצם את ונסה סיימן, את היית בעצם גם בצוותים של המשא ומתן הדיפלומטי של מדינת ישראל. נכון, הייתי יועצת לצוותים, כן. וגם את בעצם מתעסקת בלעזור לאנשים בכל הגזרות של האוכלוסייה, לשפר את יכולות המשא ומתן שלהם. איך לעשות משא ומתן ולהביא תוצאות אופטימליות, למצות את התהליך, למקסם אותו. מדהים, אז אין אדם יותר מוכשר ממך לדעתי ללמד אותנו בתחום. אז כן, בואי בבקשה, אם את יכולה להסביר יותר את הדבר הזה שאמרת, על הכשלים התרבותיים שנכנסים באמת לכל ההיבטים האלה. כן, כן. אז ככה, אז קודם כל, בוא נתחיל רגע בסקירה היסטורית, נקרא לזה, את מקצוע המשא ומתן. בעבר תפסו משא ומתן כסוג של מיומנות רכה. משא ומתן זה איך אתה מתנהג, איך אתה מגיב, איך אתה מתקשר, איך אתה שפת גוף. הפוקוס היה כל הזמן, גם בספרות המקצועית של שנות ה-80, 90, בואכה 2010, כל הזמן ההתמקדות הייתה במשא ומתן כדינמיקה בין שני האנשים. אוקיי? אני קוראת לשני האנשים, שני הפינגווינים, זאת אומרת, אצלי כל מי ששמע אותי יודע שנושא ונותן הוא פינגווין, ויש לו להקה. אוקיי? זה כל הזמן הדימוי שאני מביאה מהטבע, וההתמקדות הייתה באיך אתה מדבר, איך אתה משכנע, איך אתה אסרטיבי או לא, כל המימד הטקטי. בנקודה מסוימת בזמן, מומחים בהרווארד הבינו שהמשא ומתן זה לא רק אני ואתה. גם לך וגם לי, יש סט שלם של אנשים שמשפיעים עלינו, בעלי עניין, יש קשרים וזיקות, אני עושה איתך משא ומתן, אבל יש לי גם את המנהלים שלי, ניקח את זה לפוליטיקה, יש לי גם את הבייס שלי, יש לי גם, זאת אומרת, תמיד יש behind the table dynamics. ולמעשה אינדיבידואל, לא משנה כרגע באיזה טייטל, מראש הממשלה עד עובד פשוט, זה לא משנה כרגע, עושים משא ומתן פעמיים, כדי להגיע להסכמה. פעם אחת המשא ומתן שאתה עושה, בתוך הבית, המשא ומתן הפנימי, שידוע בכינויו behind the table negotiations, ופעם שנייה המשא ומתן שאתה עושה החוצה, עם גורם חיצוני, across the table negotiations. וואו. המשא ומתן הפנימי תמיד מורכב יותר, והוא גם ההכנה למשא ומתן החיצוני. זאת אומרת שכדי שאתה תהיה מוכן למשא ומתן עם גורם חיצוני, אתה צריך בתוך הבית, הארגון, הממשלה, אוקיי, קח את זה לאיפה שאתה רוצה, צריך להחליט על תעדופים, מה יותר חשוב ממה. אם לא תחליט פנימה, לא תתכונן, הגורם החיצוני מרוויח.
אז קודם כל זה נשמע מרתק בהקשר של בעצם מה ראית על צוותי המשא ומתן של הפעילות הפוליטית בישראל, שלאחרונה היו צריכים לעשות הרבה עבודה. נכון. אבל אני רוצה קודם כל שתקחי אותנו באמת להקשר הישראלי. מה את מזהה בישראלים שבעצם נופלים שם במלכודת הזאת? היעדר הכנה. A.K.A. היעדר משא ומתן פנימי. זאת אומרת, מין רצון לזרום עם התהליך, להיכנס ולסמוך על עצמך שהכל יהיה בסדר. כן, אומרים לי, ונסה, אני מכיר אותו, אני יודע להסתדר איתו. דרך אגב, זה גורף. יש ממש ספרות שלמה, שאנחנו מדברים עוד בתהליך של קמפ דיוויד, אהוד ברק וערפאת. הכנה... אני לא אגיד רשלנית, כי זה גם הכל נגזרת, אתה יודע, זה חוכמת הבדיעבד היא לא חוכמה אמיתית, אבל הכנה לא מקיפה, לא מקיפה. אין חשיבה על התעדופים שלנו, מה חשוב לנו, מה אנחנו מוכנים לתת. הכנה, דניאל, היא לא קשורה רק לצד השני, ללמוד עליו, לדעת מה חשוב לו, היא גם קשורה לצד שני. אני יכולה לתת דוגמאות עסקיות, אני יכולה לתת דוגמאות בין אישיות, אני יכולה לתת דוגמאות גיאופוליטיות, זה לא משנה כרגע. העולם התוכן יכול להשתנות, אבל כיצד תדע מה חשוב לך ומה אתה מוכן לתת. וזה עולם ומלואו. מה יותר חשוב? ניקח אותך לשכר. מה יותר חשוב? הברוטו או work-life balance, לעבוד כמה ימים מהבית? מה יותר חשוב לך? ההפרשות לפנסיה, או להיות מסוגל לסיים בשעה 5, או הוצאות רכב, או... כי המשא ומתן זה לא רק על הברוטו, אוקיי? עכשיו, הישראלי מתמקד בנושא אחד. הכסף, הברוטו, העלות, אחוזי, אני נותנת דוגמה מברק ערפאת, כמה שטח נחזיר. זה לא משא ומתן, זה מיקוח. תסבירי יותר בבקשה את ההבדל. בטח, בשמחה. ישנם שני מונחים, שני מושגים, negotiating ו-bargaining. מה ההבדל ביניהם? מה? bargaining זה תהליך מאוד נקודתי, עד הוקי, על נושא אחד. אין מערכת יחסים. המשא ומתן יש לו התחלה, יש לו אמצע, יש לו סוף, ברגע שהסוף נגמר, העברתי לך את האוטו בבעלות, נגמר, זהו. נגמר. משא ומתן זאת מציאות שבה יש הרבה נושאים על השולחן. הרבה נושאים. קחו את זה לאיפה שאתם רוצים. תנאי העסקה, מחיר עלויות, כמויות, איכויות, מפרטים, במשא ומתן עם ספק, או במשא ומתן הגיאופוליטי, יש אין סוף נושאים למשא ומתן. בסכסוך הישראלי-פלסטיני זה endless הנושאים למשא ומתן. במשא ומתן אנפוליס, אוקיי? אנחנו מדברים על 2007-2008, היו 12 צוותים למשא ומתן, שכל צוות היה אמון על סוגיות אחרות שקשורות להסדר העתידי. אוקיי? יש סוגיות של מסחר, וסוגיות של תיירות, וסוגיות של גבולות טריטוריאליים ימיים, וכל כך הרבה סוגיות שבכל אחד מהם צריך ידע, בקיאות והבנה מקצועית, גם משפטית וגם מקצועית. אוקיי? אז המשא ומתן הוא לא על פרמטר אחד. ברגע אדם אחד, מרדד אותו לפרמטר אחד, אז בעצם נוצרת דינמיקה של משיכת חבל, של כוח. ופה את רואה שאנחנו בעצם בתור ישראלים מפסידים לרוב? המונח מפסיד או מרוויח, הוא מונח כבר של משחק סכום אפס. אוקיי? במשא ומתן השאלה היא לא מה אני השגתי בהשוואה אליך. במשא ומתן זה מה אני השגתי בהשוואה לאינטרסים שלי. אוקיי? זאת אומרת, ויש ממש סימולציה מאוד בסיסית בעולם המשא ומתן, בעולם ההוראה של המשא ומתן, היא נקראת סימולציית התפוז, כל מי שעבר אותה ידע ויבין, יש תפוז אחד בעולם, ואתה ואני צריכים אותו. אתה צריך את הקליפה שלו, כדי לרקוח תרופה, whatever, אני צריכה את המיץ. זה מרתק לראות, אתה יכול לשים סכין ליד התפוז, ואנשים מתחילים להריב על התפוז, אנשים מתחילים להריב על הסכין, אנשים מתחילים, ידה, מישהו לוקח את הסכין, חותך את התפוז לשתיים, חצי. זה לא ווין ווין. משפט שלמה. זה לוז, זה בעצם, כל אחד מכם לא השקיע מספיק בתהליך, כדי להבין שאין פה בעצם מחלוקת, אוקיי? אנחנו רק צריכים
להשקיע בתהליך כדי להגיע לזה. אז הבעיה היא בתקשורת. בהשקעה התהליכית היא לא רק תקשורת. אוקיי? בדוגמה הזאת שנתתי, כן, כי אם הייתי שואלת אותך מה אתה צריך, באמת רוצה לדעת, לא מגיעה עימותית, לא מגיעה משוכפצת איתך. ואתה, אוקיי, מה אתה צריך בתפוז? דרך אגב, אתה בהתחלה לא היית עונה לי, כי גם אתה אוכל סרטים, מה היא תעשה עם זה, עם המידע, תשתמש בזה נגדי, אולי לא כדאי לי לשתף. בסוף, אם אני מבינה איך אתה רוקח את התרופה שלך, אני מבינה שאתה צריך קליפה, ואני יכולה לקלף, לתת לך את הקליפה, ולקחת את המיץ. קחו את הדבר הזה לכל היבט. הקונספט הזה של קליפה ומיץ של תפוז, זה קונספט מאוד ידוע בעולם המקצועי של המשא ומתן, והאומנות זה להגיע להבנה הזאת בין הצדדים. נראה לי שחסר, שאולי תסבירי, מה ההשלכות של לבוא בלי זה. בגלל זה אולי השתמשתי במילה להפסיד. לבוא לא מוכן? כן, לבוא ובעצם ללא היערכות, ללא תקשורת, ללא כל הדברים שאת מדברת עליהם. אם אתה, זאת שאלה, אתה יודע שהפעם אף אחד לא שאל אותי, מה המשמעויות של לבוא לא מוכן? אז קודם כל, כשאתה בא לא מוכן למשא ומתן, הדינמיקה של התהליך מלכלכת אותך. מה הכוונה הדינמיקה של התהליך מלכלכת אותך? מה שקורה במשא ומתן, ואיך הצד השני מתנהג אליך, משפיע על קבלת ההחלטות שלך. אתה נהיה הרבה יותר רגשי. דרך אגב, לא רק לשלילה, גם לחיוב. ואני סחבקית, ואני בן אדם מאוד נעים, ואני מדברת איתך ונותנת לך חוויה של העצמה, חוויה רגשות. פתאום בא לך יותר לפרגן לי. למה? ככה זה פסיכולוגיה, זה בסיסי. אז אם אתה לא מוכן למשא ומתן, הרגשות שלך משפיעים הרבה יותר על התהליך. ועל גם איך אתה מתנהג. אוקיי? זה משהו שכביכול זוקפים לזכותם של ישראלים הרבה פעמים, שהם נורא מהרגש ונורא כאן ועכשיו, ועם אש ועם תשוקה ודברים בסגנון. זה לא מתנגש. אין לי שום בעיה להיות בתשוקה, אבל אני גם צריכה לדעת מה אני מבקשת. ברור. אבל אם אני לא יודעת מה אני רוצה, ואתה ממש נחמד ואנחנו סחבקים, אוטומטית בא לי לתת לך יותר. זה בלתי נמנע, הטיות פסיכולוגיות שלמות, זה בלתי נמנע. אנשים חושבים שיחסים טובים במשא ומתן, ויחסים בין אישיים טובים, זה טוב למשא ומתן. אני אחדד, זה טוב לאווירה, זה טוב לחוויה שלך בתהליך, קל לך יותר בחוויה הפנימית שלך לעשות משא ומתן עם בן אדם שנעים לך איתו, אבל תמונה פה סכנה גדולה, והסכנה הגדולה קשורה לנכונות לתת יותר, למרות שאתה לא חייב וצריך, קשורה לצורך בהדדיות. אם הוא איתי בסדר, אז גם אני רוצה להיות איתו בסדר, ורוצה לבוא לקראתו. יש לזה משמעויות. והרבה הישראלים מבסס משא ומתן או על יחסים אישיים, בין אישיים, או על כוח. ובעצם יש מחיר גם ללא לדעת שבעצם מישהו משתמש בדברים האלה, כשמישהו אחר כן יודע את כל הדברים שאת מלמדת, ואני בעצם לא. אני בעמדת נחיתות וקל לנצל אותי. אז אני אמשיג מחדש את השאלה שלך, כי זה לא לנצל, וזה לא נחיתות. כוח וחולשה במשא ומתן זה משהו מאוד ברור. מי חזק, מי חלש במשא ומתן זה דברים שאפשר לנתח. זאת לא שאלה של תלוי את מי אתה שואל. אוקיי? צד חזק במשא ומתן זה מי שיש לו יותר אלטרנטיבות. אלטרנטיבה זה שולחן אחר. אני אסביר. אתה רוצה לקנות את הדירה שלי. אם לי יש יותר קונים מאשר לך יש דירות, אני הצד החזק. ברור. אוקיי? זה לא משנה כרגע איך אתה מתנהג. זה ממש הסיטואציה בשוק הנדל"ן בישראל. למשל. ואני יכולה לקחת את זה מעסיק. הרבה פעמים אנשים חושבים שהמעסיק הוא הצד החזק. זה תלוי. זה תלוי. ודרך אגב, זה תלוי בנקודה בזמן. כי יכול להיות שתמיד יש לו הרבה מועמדים, ודווקא עכשיו, בינואר 26, אין לו, הוא לא קיבל קורות חיים, והוא מראיין רק אותך. אז מאזן כוח הוא פלואידי, אוקיי? הוא משתנה, זה לא כל הזמן אותו דבר. זה לא כל הזמן אתה החזק, או כל הזמן החלש. אז יש כן אפשרות להיות בעמדת כוח בהקשר הזה, כשאני מגיע למשא ומתן, אם אין לי אפשרויות, או שאני צריך כן לייצר אפשרויות. בדיוק. בדיוק. תמיד לבוא. מספר הפעמים שאני אומרת, כשאני מכינה אנשים למשא ומתן, לך תייצר אלטרנטיבות. תייצר לעצמך אלטרנטיבות. זה ישפיע פסיכולוגית, בלי שאפילו אתה יודע. זה ישפיע פסיכולוגית עליך. זה ישפיע גם באיך אתה מתנהל, ועד כמה אתה גמיש או לא גמיש, בקבלת החלטות על השולחן, לגבי איך אתה בא לקראת הצד השני או לא.
במקום ישר ללכת לרעיון העבודה, תלך לכמה במקביל. במקום ישר להתקדם עם סוחר הדירה, עם בעל הדירה, על הדירה הספציפית, תראה כמה דירות, תקנה, שנמשיך. במקום רק להשתמש באמצעים צבאיים, תפתח גם את האמצעים המדיניים, גיאופוליטיים. נכון, אוקיי? שאלה גדולה, אנחנו אחרי 2 של מלחמה, האם השגנו? שאלה, אוקיי? ושוב, עם 0 שיפוטיות וסאבטקסט, ניתוח של המצב. אחרי 2 של לחימה אינטנסיבית, באין ספור זירות, חמאס נמצאים עדיין, נכון, מוכים, חבולים, הכל טוב, כל הכבוד על מה שעשינו, שפו, אנחנו שינינו פה את המזרח התיכון. אבל האם יש לנו עכשיו שקט וביטחון? אני לא בטוח לגבי המטרה הזאת, האם היא... זה מה שרוב האם זה גורף? כן, האם זה מה שכולם היו רוצים? נכון. שקט וביטחון, אני לא בטוח בכלל. אני מסכימה איתך. אני די בטוח והנה שלא. המשא ומתן הפנימי. כן. והנה המשא ומתן הפנימי. לגמרי. אני עוד רוצה שנגיע לשם בטח. לכל הדברים בעומק וזה, אבל יש פה באמת דברים שאני ממש רוצה שנתמקד בהם יותר, כי נכנס להיבט של בעצם הטיות פסיכולוגיות נכון. שבעצם משפיעות עלינו. נכון. זה משהו אחד, וזה גם נגעת בזה בהקשר של עבודה, דווקא עלה לי הקשר של גם מציאת פרטנר וזיווג. כן. זה עניין ממש גורף של בעצם יש אופציות או אין אופציות, איך אתה ניגש בכלל ללפגוש בן אדם, זה משהו שמדברים עליו כן הרבה. אני מחייכת, כי אני התחתנתי בגיל 41. לראשונה או סבב? לראשונה. מה אתה אומר? לראשונה בגיל 41. בשעה טובה. אז כל הזמן בעלי, לא, אני כבר, זה ווי, אבל... באמת לא הייתי נותן. חן. אבל אני תמיד צוחקת ואני אומרת שבדקתי טוב אלטרנטיבות. כן, טוב, כן, לגמרי. אז באת חזקה על המשא ומתן הזה. בדיוק, באתי בתור, הבנתי מה האלטרנטיבות, הבנתי מה זה, ואז ידעתי גם מה לבחור, ואני אומרת את זה מעומק לב, אמנם זה בבדיחות הדעת, אבל זה באמת כך. מעניין בטוח. אבל באמת, איזה עוד הטיות? כי כן, אני חושב שהמילה ניצול היא משהו שכן, אולי צרם לך כשהשתמשתי בזה, אבל נראה לי שהמון ישראלים בכלל, שידועים כלא רוצים לצאת פריירים, בין היתר גם מאוד לא רוצים שינצלו אותם, ורוצים לדעת יותר על הדבר הזה, איך בעצם אנחנו מנוצלים. אז אני אגיד, אז קודם כל, שוב, המילה ניצול היא בקונטקסט תמיד. אני אגיד ככה, כדי שאתם תמקסמו תהליכי משא ומתן עד כמה שניתן, וזה תלוי בסיטואציה, זה תלוי בהקשר, זה תלוי במאזן הכוח, חשוב שתדעו מה אתם רוצים ומה אתם מוכנים לתת. כי משא ומתן זה תנועה דו-סטרית, לא חד-סטרית, אוקיי? אז זה לא רק מה אתה רוצה, אלא גם מה אתה מוכן לתת, 1. 2, כשאתה מבין את זה, הדבר החשוב ביותר זה לראות איפה עוד אתה יכול להשיג את מה שאתה רוצה. איפה עוד? איזה עוד שולחנות? האם יש עוד שולחנות או לא? זה חלק מההכנה. זאת אומרת, אני אגיד לך, דניאל, אתה רוצה בדירה? אתה רוצה את הדירה הזאת? לך תראה עוד דירות. הישראלי אומר לי, למה? זה בזבוז של זמן. אני רוצה את הדירה הזאת. יכולה אולי להסביר יותר לעומק איך זה בפועל ישפיע עליי גם בלי שאני יודע? עצם זה שיהיה לי את האפשרות. בטח. כשיש לך עוד אלטרנטיבות, השולחן הנוכחי שאתה יושב עליו, פחות חשוב. ואיך זה עוזר? זה עוזר לך בקלות הרבה יותר לדעת מתי אתה עוזב בידידות. אבל אתה יכול להגיד, אז אם זה ככה, תודה רבה, ניפרד כידידים. אתה יכול לעשות את זה בצורה הרבה יותר שלמה, רגועה, לא טקטית. לא להגיד, אז אני הולך, ואז שנייה אחר כך אני חוזר, אוקיי? אלא אתה באמת יודע עד איפה אתה מוכן לבוא, ואיפה זה כבר לא שווה לך. כי יש לך עוד חלופה. אתה יודע לעשות את ההשוואה. אם אין לך עוד חלופה, והחלופה היחידה היא לא, אז השולחן הזה הרבה יותר יקר, הרבה יותר חשוב. משמע, תתפשר יותר. ואנחנו רוצים בעצם להתפשר כמה שפחות. אנחנו רוצים להשיג את האינטרסים שלנו. אוקיי? להשיג את האינטרסים שלנו זה לא בהכרח להתפשר. יש גם, הנה עוד משהו שהישראלי מפספס, מה ההבדל בין פשרה לשיתוף פעולה? פשרה זה לחתוך, זוכרים את התפוז? פשרה זה לקחת את הסכין ולחתוך את התפוז באמצע. זהו, כן, זה דווקא, הפשרה גם יכולה להיות, אני אקח את הקליפה ואתה תיקח את המיץ. זה שיתוף פעולה. למה שיתוף פעולה? בגלל ששיתפת אותי באינטרסים שלך, אמרת לי מה חשוב לך. קיבלת את מה שרצית מלכתחילה גם. וגם את מלוא תאוותך קיבלת. אוקיי? בגלל ששיתפת אותי באיך אתה מכין את התרופה, וזה שאתה צריך רק את המיץ, אני הבנתי שבעצם אין בינינו
אינטרסים סותרים או מנוגדים, הם פשוט נפרדים. עכשיו, הישראלי תופס משא ומתן כזירה אימותית של משחק סכום אפס ואינטרסים מנוגדים, שאחד בא על חשבון השני. אם זה היה המצב, כל העולם העסקי היינו סוגרים. אם רק כסף היה מדובר, המוכר היה רוצה למכור בהכי גבוה. הקונה, לקנות בהכי נמוך. בוא נעבור לסחר חליפין. איך יכול להיות? בוא נעבור ישר לסחר חליפין. אוקיי? לא? אני כקונה רוצה איכות, רוצה זמינות, רוצה תנאי תשלום, רוצה מלא דברים אפשר לרצות. והמוכר גם, הוא לא בהכרח רוצה רק להרוויח. כן. רוצה להיפטר ממלאי, לדחוק מתחרה, להיכנס לארגון חד... לגמרי, הדבר הזה שדיברת עליו בעצם של האפשרויות, אפשר להגיד שהוא בעצם ממש המודל הקפיטליסטי של שוק תחרותי, זה בעצם מה שמניע את כל הכלכלה. נכון, נכון. האם בתוך הדבר הזה נכנס ההיבט גם של לחלוק את זה עם השולחן? זאת אומרת, הוא צריך לדעת שיש לי אופציות, או שזה אפילו לא משנה? אלטרנטיבות. אלטרנטיבות זה חשוב, כי אופציות זה משהו אחר, ואם תרצה אני גם מחדד. זה חשוב שתחדדי, אבל אולי... בטח. אני אגיד ככה, הרבה שואלים אותי, ונסה, אם יש לי אלטרנטיבות, לדבר על זה עם הצד השני, או לא? אז קודם כל אני אשאל אותך, האלטרנטיבות האלו, הן אלטרנטיבות איכותיות וריאליות? כוונה, אם עכשיו על השולחן הזה, אתה לא תצליח, אין לך בעיה ללכת לשולחן השני? כן, לא, זה דיון, זה הכנה, ככה מתכוננים, אוקיי? כן, לא מתאים, אוקיי, הבנתי, כן, אני יכול ללכת. אז אני אגיד, אז אם זה ככה, חשוב לי שתדע, שיזכור אלטרנטיבות מעלה רף רגשי. זאת אומרת שאם אתה אומר לי, אני רוצה למכור את הדירה, ואם אתה אומר לי כקונה, יש לי עוד דירות, צפה שמה אני מסוגלת להגיד לך? אז לך. כן. ופה נכנס האיך. איך אתה מציג את העובדה שיש לך אלטרנטיבות. אני לעולם יעודד אתכם להציג את זה בצורה שאינה איום בנטישת שולחן. להגיד משהו כמו, תראה, יש לי עוד אפשרויות, אבל אני נורא רוצה להגיע להסכמה איתך. הזכרתי אלטרנטיבות, הצד השני כבר עושה את הערכת סיכון שלו, גם החמאתי לו, העצמתי אותו, הישראלי תופס את זה כהזדמנות לנצל, אוקיי? וזה ההפך, פסיכולוגיה. בטח, אם אתה נותן משהו רגשי לבן אדם, מעצים אותו, הוא מרגיש צורך להחזיר לך. אז תלוי איך אתה עוטף את זה. עכשיו, יש מקרים שגם אני אגיד לך, אין בעיה, תאיים. אנחנו עושים ניתוח SWOT של המשא ומתן. אוקיי? SWOT, Strength, Weaknesses, Opportunities and Threats. אנחנו עושים ניתוח של המשא ומתן. מה ההזדמנויות, מה הסכנות, ממש ככה. ואז אתה רואה, טוב, וואלה, לא, הסכנה לא גדולה אם עכשיו יהיה פה פיצוץ, או אם יהיה פה דם רע, מוכן לקחת את הסיכון הזה. אז אני אגיד לך, אז תגיד לו, אז תאיים. אין משהו, כמובן כל עוד הוא במסגרת החוק אצלי, אין משהו שהוא לא לגיטימי במשא ומתן. אני אכבד אותך, אני אדבר איתך אסרטיבי, ענייני, לפעמים גם פחות, טקטית, אם זה משהו שמשרת אותי, וזה כבר תלוי כמובן בכל אדם, אבל בסופו של דבר, אנחנו בטרייד אוף. ולכן, אם אני מאיימת לעזוב שולחן, אוטומטית זה ייצר לך תגובה. אם אני מוכנה לקחת אותך בחשבון, אז אין לי שום בעיה. אני חסידה גדולה של אזכור אלטרנטיבות, אבל אפשר לעשות את זה בדרכים מאוד מתוחכמות. אני אתן לך דוגמה? כן. להיכנס למשא ומתן עם ספק, כשבקלסר שלך יש את הלוגו של המתחרה, הצעת מחיר של המתחרה. ללכת לבנק מסוים, עם קלסר, וכשאתה פותח אותו, יש הצעה למשכנתא מבנק אחר. אוקיי? אתה לא צריך, אתה יודע, לדחוף את זה באצבע של העין של האדם השני, כי אז זה מייצר תגובה לא בהכרח רציונלית. לגמרי. אנשים אינטליגנטים, אתה רק מבין, אוקיי? אז כמה דברים. קודם כל יש פה את המרכיב של לגו, של בעצם שאנחנו, כמה אנחנו... רגשיים? כן, רגשיים, נותנים לאגו לנהל אותנו, זה ממש חשוב, אבל גם, האם בעצם יש עניין של לייצר קנאה בעצם, כאילו בכל מיני היבטים, לפי הדברים שאת מזכירה, יש את ההקשר של העלאת ערך לגביי, ברגע שמישהו רואה שיש לי אפשרויות, אבל האם בעצם זה עוד משהו להכניס, שבעצם אני יודע שבנק לאומי, לדוגמה, ובנק הפועלים, הם מתחרים מאוד מאוד אדוקים, זה לא רק שיש לי אלטרנטיבות, אני מדבר עם המתחרה הכי גדול שלך.
אני מחייכת כי אתה מדבר על משהו שבמשא ומתן הוא טקטיקה מאוד מאוד ידועה, שזאת הטקטיקה שקשורה לקבוצת השווים של אדם. ואני רוצה להסביר. כל אדם, מבחינה פסיכולוגית, הוא רואה את עצמו, אנחנו חיה חברתית, אנחנו חלק מעדר, יש פסיכולוגיה שלמה על כשאתה מרגיש שאתה עושה משהו שהוא כמו כולם, אוקיי? אתה מרגיש הרבה יותר נינוח עם ההתנהגות, דרך אגב, גם עם התנהגות לא מוסרית ולא מקובלת, כן, בטח, הנאציזם הוא דוגמה לדבר הזה, בין היתר. אז הרבה פעמים, כשאתה חלק ממשהו גדול יותר, אז אתה מרגיש הרבה יותר נינוח. עכשיו, אני הרבה משתמשת בזה, כשאני אומרת, תשמע, עשו את זה פה, עשו את זה רבים לפניך, הוא עשה את זה, כשאתה מזכיר גם את הנמסיס, מה שנקרא, את האויב המושבע, אם האויב המושבע עסקי, אם האויב המושבע הוא, אוקיי? אז משהו קורה, ובפסיכולוגיה של הצד השני, והוא הרבה יותר אינגייג'. מעניין בטירוף. אני רוצה שתרחיבי ברשותך על העניין הזה, את נגעת מקודם, אם הבנתי נכון, בהקשר של בעצם כנות היא אולי תהיה פה עדיפה בהרבה על שקרים. אז אני אתייחס, המילה כנות זה לא עדיף על שקרים, דרך אגב, כל הזמן שואלים אותי את זה. מותר לשקר במשא ומתן, אסור לשקר במשא ומתן. עכשיו, אני אשת משא ומתן, אני לא אשת אתיקה, יש לי את הסולם הערכי שלי, אבל אני תמיד אגיד, מה שחשוב זה האותנטיות. עכשיו, אותנטיות אינה בהכרח אמירת כל האמת, או אמירת רק אמת. אבל אותנטיות, כוונתה, זה שכשאתה אומר משהו, אתה מצליח, אתה עומד מאחוריו, אוקיי? במקום להתחיל להסתבך, במקום עכשיו, ואני אשאל אותך, אוקיי, אז תגיד לי, כמה אתה רוצה? מרבית הישראלים בשלב הזה קצת, אוקיי, מתכווצים. כי אז מתחילים, רגע, מה אני אגיד לו? אני אגיד לו יותר, אני אגיד לו פחות, אני אצא פרייר, אני לא אצא פרייר. אני קוראת לזה, הבלוקבאסטר מתחיל לעבוד. אוקיי? מתחיל לעבוד כל הקולות הפנימיים והרעש. אני אגיד למאזינים פה בצורה חד משמעית, שואלים אתכם מה אתם רוצים, כשזה מגיע לספרות, תגידו אם התכוננתם. למה? כי זה משפיע המון על המשך התהליך. יש הטעיה פסיכולוגית מאוד ידועה שהיא נקראת עיקרון העוגן, עיקרון העגינה. אין ספור מחקרים. הראשון שזורק מספר, המשא ומתן נגמר קרוב יותר אליו. מתכתב איתו. עוגן, זאת אומרת, הכנסתי עוגן לדיון בכלל על מספרים. כן, הרי בני אדם מקבלים החלטה ביחס למשהו. 500 זה הרבה או מעט. לא יודעת, תלוי 500 למה, ביחס למה. אוקיי, זה הדוגמה של הספר של דן אריאלי, שאומר, אם אני קונה עניבה ב-500 שקלים, היא נורא יקרה. אם אני קונה עניבה ב-500 שקלים, כשלפני רגע קניתי חליפה ב-3,000, מה קורה פתאום ל-500? אז עשית שיעורי בית? אתה יודע פחות או יותר מה טווח מבחינתך? תגיד. אז זה נשמע לי כמו כנות. זה לא כנות, זה תקשורת בהירה, CCC, Clear Communication, אוקיי? זה ממש, זה להיות מסוגל לתקשר את מה שאתה רוצה, אתה לא בהכרח תתקשר את כל מה שאתה רוצה, או לצורך העניין, אתה לא תתקשר בהכרח את איפה אתה לחיץ יותר, נגיד, אתה תשאל אותי, ונסה, כמה את רוצה? אני יכולה להגיד לך, תשמע, בין 12 ל-14, אבל זה תלוי מתי אנחנו הולכים לעשות את זה. הוספתי פה נושא, לוחות זמנים, הוספתי פה עוד נושא, אוקיי? אתה לא יודע מה יותר חשוב לי, הלוחות זמנים, או התמורה, נכון? כן. אבל הכנסתי עוד נושא, מה עשיתי? קידמתי טרייד אוף, קידמתי תן וכך, אוקיי? ככל שיש יותר נושאים למשא ומתן, יש יותר סיכוי להגיע להסכם. וואו. שזה מנוגד באינטואיציה, באוטומט, בדיפולט הישראלי, הפוך הוא מתנהל. בגלל זה הוא יותר מיקוחי. כן. את נוגעת פה בכמה דברים של טוני רובינס, שלי ממש עשו סדר, מעניין אותי ממש מה תגידי על זה. וואי, טוני רובינס. לי זה ממש השפיע על החיים, על כל ההתנהלות שלי בהקשר, שגם בעצם הוא אומר, תגידו את המספר הכי גבוה שאתם יכולים להגיד בלי להגניב חיוך. זאת אומרת, את המספר הכי גבוה שאתם יכולים להגיד כזה ביציבות, ואז בעצם התולדה של זה יכולה להיות כאילו, אוקיי, שמתי 40,000, סתם, כמה יעלה השירות? 100,000 שקל. אוקיי, זה נשמע לי מאוד מאוד גבוה. אוקיי, אז אין בעיה, אתה יכול לקחת את המחיר הנמוך יותר, זה כבר 12 סתם, ואז ה-12 נשמע
הרבה יותר נמוך עכשיו, אם הייתי אומר 12 פשוט בהתחלה. נכון. אז העוגן הזה אולי מייצר משהו חשוב. נכון, נכון. כן. זה בעצם הופך להיות נקודת ייחוס לכל תהליך קבלת ההחלטות. מרתק, אוקיי? כן. אני הרבה פעמים אגיד ללקוח, תשמע, אתה רוצה 100? תגיד לו שאתה רוצה בין 120 ל-130, לא רחוק, ובסוף, תגיד לו את זה ככה, בלא פורמלי, וכשמתחילים לדבר תכלס, דבר על 100. הוא כבר לוקח. כי הורדת את זה מסכום שהיה נראה לו בראש. כי בעיגול המקורי, הרי אני עובדת הרבה נגיד בחברות הייטק או חברות זה, אז יש כנסים. אז אנשים נפגשים כל הזמן, לא רק בפגישה המעונבת הזאת סביב השולחן, אקשן, התחיל המשא ומתן הפורמלי. כן. אוקיי? אנחנו כל הזמן במשא ומתן. עוד מעט נרחיב על זה. ויש לך פה הזדמנות, נכון, אתה פוגש אותו במקרה. יש לך פה הזדמנות לזרוע זרע, שאחר כך ישפיע כשתגיעו למשא ומתן הפורמלי. אוקיי? כן. נורא חשוב להזכיר, אנחנו עושים משא ומתן באין ספור זירות. משא ומתן פנימי, משא ומתן חיצוני. אחד. משא ומתן פורמלי, והאפורמלי. האפורמלי זה פינת הקפה, אפשר לקחת את זה, שוב, איזה קונטקסט שהם רוצים, אם זה קונטקסט עסקי, בין אישי, פינת הקפה, על הדרך, חדר האוכל בחברה, יש מלא מקומות שעוברים שם מסרים, וזה הלא פורמלי. בעולם הדיפלומטי, דרך אגב, זה נקרא track 1, track 2, אוקיי? השיחות הפורמליות, הנאומים באום של כולה, השיחות עם הרבה, אתה יודע, הישיבות, עם כל אחד עם הדגל שלו, עם מלא מלא משתתפים, לעומת תוך כדי, בקוקטייל, בהפי אאוור, באוכל, האנשים האלה אוכלים גם. כן. נכון? ממש. הם יושבים ליד מישהו כשהם אוכלים. מה זה שם? זה לא הזדמנות. לגמרי. מרתק בטירוף. בואי ברשותך, נחזור תכף אולי לעניין העסקי, כי יש פה עוד המון מה שאני רוצה לחקור, אבל אם את יכולה טיפה יותר להרחיב באמת על ההקשר הדיפלומטי, על העקרונות שמלווים שם, האם מדינה מתנהלת באופן דומה לאינדיבידואל בהקשרים האלה? ושמעתי אותך אומרת משפט שאני אשמח שאולי תתייחסי אליו, שישראל משחקת שש-בש בזמן שבעולם משחקים שחמט. כן, זה לא אותם חוקים, נכון, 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 נכון. אז ככה, אז מבחינת העולם הזירה הדיפלומטית, אז בואו נתחיל בהבחנות, בהבדלים, ואז במשותף, כי יש גם וגם, מטבע הדברים. אז קודם כל, ההבדלים. בדרך כלל, בעולמות אחרים, עושים משא ומתן בילטרלי. בילטרלי, שני צדדים. שימו לב, חברים, שני צדדים אינם שני אנשים. אתם בחיים לא עושים משא ומתן עם בן אדם. אתם עושים משא ומתן עם צד. אוקיי? ויש לו מנהלים, יש לו זה, אתה לא עושה משא ומתן לשכנע אדם. אז משא ומתן בילטרלי יש שני צדדים, לא שני אנשים, אבל שני צדדים. ישנו עוד מבנה, משא ומתן באמצעות צד ג'. אין ספור, תיווך, פישור, גישור, אין ספור תהליכים. אני אפילו אגיד שבאולם בית המשפט זה קורה, כי אני הייתי מתמחה של שופטת, אני ראיתי את זה כל הזמן. וואו, כן. אוקיי? ויש משא ומתן מרובה שחקנים, מולטילטרלי, זה המונח המקצועי. בעולם העסקי, רוב התהליכים הם בילטרליים. זה גם לא נכון בהכרח, אבל נגיד, אוקיי? בעולם הגיאופוליטי, רוב התהליכים הם מולטילטרלי. כן. כי יש הרבה שחקנים, ויש הרבה אינטרסים, אוקיי? אז, וכל אחד גם מושך את השמיכה לכיוון שלו. אז זה הבחנה שהיא מאוד משמעותית, כי בעצם אחד ההבדלים הגדולים בין משא ומתן עסקי למשא ומתן דיפלומטי גיאופוליטי, זה רמת המורכבות, וככל שיש יותר צדדים, רמת המורכבות עולה. 1. 2, הבדל נוסף, ואז נעבור למשותף, הבדל נוסף, האירועים בעולם העסקי מאופיינים ביותר ריבוי אלטרנטיבות. אוקיי? זה שוק חופשי, דיברת על קפיטליזם, אז אם אני לא קונה ממך, אני יכולה לקנות מאחר, בדרך כלל, לא תמיד, אוקיי? אז בגדול, יש הרבה אפשרויות ואלטרנטיבות, ונושא ונותן מתוחכם זה שפועל בכמה שולחנות במקביל, בשיטת המנונית, אוקיי? מה הכוונה? אני מנסה למכור לך, אבל במקביל אני גם מוכרת לעוד אחרים, ככל שיש לי יותר, אני לא חייבת לעשות לך הנחה. אוקיי? ושוב, אני יכולה לתת את זה בכל, אם אני הקונה, המוכר, לא משנה מאיזה צד אתם, חברים. לעומת זאת, בזירה הגיאופוליטית, האלטרנטיבות
הן מצומצמות יותר, אוקיי? אתה לא יכול להחליף צד שאיתו אתה מסוכסך. אתה יכול להגיד, לא בא לי עכשיו להגיע להסכם עם הפלסטינים, לא בא לי עליהם, בוא ננסה עם האמירתים. לא, זה כמו סכסוך שכנים. אתה חייב להגיע להסכמה, ואז להגיע, אם אתה רוצה, ואז להגיע להסכמה, זה או איתו, או לא איתו, אלא עם שחקנים אחרים, שהם אלו שיפעילו עליו את הלחץ. כמי אברהם, ארצות הברית. בדיוק. וזה מחייב זרוע עם שריר כזה, בעולם הגיאופוליטי, דיפלומטי, משרד החוץ. שאין לו את זה בישראל. אני אשמח שתרחיבי יותר בעצם על הכישלונות הישראלים בהקשר הזה, ואולי טיפה גם נתייחס רק למשהו שבטח, הרבה מהמאזינים, אני מניח, פשוט הצטמררו מהמונח משא ומתן ליד המונח פלסטינים. אני מסכימה. זה פשוט ממש קשה בישראל. אז איך בעצם ניגשים בכלל להתייחס לזה? אבל אני רגע רוצה לומר, גם מהלכים צבאיים, זה מסרים לאויב, שיש להם השפעה על המשא ומתן, ואני רוצה... חידוד חשוב מאוד, כן. זאת אומרת... משא ומתן זה לא רק לשבת בשולחן. בדיוק. כשעכשיו, ניתן דוגמה, נגיד לצורך העניין, עשינו את מבצע הביפרים. זה בהחלט משפיע על התקשורת שלנו עם ממשלת לבנון, מה ממשלת לבנון, איך היא תופסת פתאום את חיזבאללה, זה משפיע, זה לא מנותק. חשבתי שתגידי עם איראן. גם, אפשר גם. זה חשוב מאוד לצופים, או למאזינים, להבין, מהלכים צבאיים משרתים את איך אני מגיעה לשולחן, חזקה או חלשה, אוקיי? ואיך אני מתנהלת על השולחן, נותן לי אורך נשימה להמשך מהלכים צבאיים. זה לא אחד על חשבון השני. תחשוב על זה שעכשיו אדם רץ, לא יודעת, בולט, איך קוראים לו? יוסיין, אוקיי? רץ. ועכשיו אתה מוריד לו רגל. תרוץ עם רגל אחת. זה ככה אני תופסת את זה. הציבור הישראלי בכלל לא רואה את זה כשתי רגליים. ברור לי. כי תופסים משא ומתן, כי אם אתה לא יכול לעשות שום דבר אחר, אז תעשה משא ומתן. או שעצם הגישה לדיאלוג היא חולשה בפני עצמה. זה אמצעי. זה אמצעי. אני אגיד את הדבר הבא, ואני אומרת את זה תמיד. אם אתה יכול לכפות, אין צורך לעשות משא ומתן. תגיד לי איפה אתה יכול לכפות היום. בכלל, אני מדברת עכשיו כפילוסופיה. על מי אתה יכול לכפות? אנחנו הצבא הכי חזק בעולם. יש לנו proof of concept, הוכחה לדבר הזה בשנתיים האחרונות. אנחנו הצבא הכי חזק בעולם. אנחנו מעצמה מדהימה. האם אנחנו, עם כל זה, יכולים בסופו של דבר לחסל את אחרון אויבינו? והתשובה היא לא, כי זה לחסל רעיון. בסדר? ולצערי, שמו על הצה"ל משימה שהייתה אמורה להיות דווקא על הזירה המדינית. אוקיי? לצערי אני אומרת את זה, יוצא כל כך הרבה חומר מהמלחמה הזאת, שיכול היה לשרת את הדיפלומטים בעולם כדי לחזק את הלגיטימציה של מדינת ישראל, ולא ההפך. אבל זה צריך לעבוד במקביל. לעבוד במקביל בעולם, בארץ, בממשלה, זה ועידות בין משרדיות. וזה קשה, ועידות בין משרדיות. ואת חושבת שהסיבה לזה שבעצם זה לא קורה והכל, זה בעצם חולשה בהיבט הדיפלומטי, פשוט אנשים שלא ברי מקצוע בתחום, מתעסקים בזה וכו'? זה קודם כל מתחיל באיך אנחנו תופסים את משרד החוץ, שבעולם זה המשרד השני בחשיבותו, במדינות מפותחות. אצלנו, אני אומרת את זה עם הרבה כאב, אבל אני קוראת לזה הנספח לקיומי טקסים, של, אתה יודע, של טקסי יום השואה, זה בערך, ככה זה נגמר, לצערי, אני אומרת את זה. עכשיו, יש לזה משמעויות עצומות, יש לזה משמעויות בהיבטים, אם אין לי נציג של מדינה, שהוא חזק במובן של, יש לו השפעה פנימית על המדינה שלו, אוקיי? זה כמו איש מחירות שיכול להשפיע על המנהל שלו, ואז הוא יקבל ממנו יותר הנחה. אז אם יש לי שגריר, שכשהוא מגיע לישראל או לירושלים, מה שהוא אומר לא חשוב, או אין לו אימפקט, או הוא לא משמעותי, הוא נורא מתקשה במשא ומתן החיצוני. עכשיו, זה לא רק שגריר, זה נספחי תרבות, כלכלה, תיירות, מסחר,
מה שישמור על חוסנה של מדינת ישראל לשנים קדימה, במקביל לצבאי. אבל אתם רואים, לכוח יש את מגבלותיו, אוקיי? זה דווקא ההיבטים האלו, שיתופי פעולה של תיירות, שיתופי פעולה של כלכלה, שאנחנו חזקים, יש לנו דברים שאנחנו יכולים להציע לעולם, שמשפיע אחר כך על איך המדינות תופסות אותנו, וזה מגיע אחר כך לאצבע באום, זה מגיע אחר כך לקול שאומר, סליחה, הפלסטינים התחילו, advocating us בעולם, בחבר העמים, אוקיי? כרגע, ואני שמה את זה, באמת, זה תסכול מאוד גדול, איך יכול להיות אחרי מה שקרה לנו, שאנחנו המדינה שמערערת הכי על ביטחון העולם והיציבות העולם. כן. איך יכול להיות כזה? יותר מאיראן. איך יכול להיות? כישלון דיפלומטי. כי מי שנותן את הטון, זה כמו שיווק. דיפלומטיה זה שיווק. זה שיווק פרסום, PR ויחסי ציבור. מיתוג, כן. אוקיי? זה נקרא בשפה שלי soft power. כוח רך. אוקיי? עכשיו, הישראלי לא אוהב רכות סבבה, אבל זה כוח. בוא נשלב. את יכולה לחבר אותנו למה בפועל ראית בצוותים שיעץ להם בהקשר של המשא ומתן? כן. אז קודם כל בואו נתחיל בזה ששוב, אתה לוקח אותי למקומות של התסכולים גדולים, כי זה דברים שגם נאמרו בזמן אמת, וזה גם דברים שלא רק אני אמרתי, זאת אומרת, זה דברים שמהודהדים כל הזמן. המומחים אומרים את זה. בדיוק, המומחים. אז קודם כל בואו נתחיל בחזית אחידה בתוך הבית. כבר לא קיימת. חזית אחידה בתוך הבית, הכוונה שמבחינתי, אני מחזירה אתכם לתחילת המלחמה, אם זה דדי ברנע, אם זה יוסי כהן, אם זה לא משנה. יש אין ספור אנשים במדינת ישראל שיש להם מערכות יחסים עם מדינות ערביות. בואו נביא את זה לחמ"ל. בואו נראה רגע מה כל אדם או לשעבר במערכות ביטחוניות, מודיעין והקשרים שלו יכולים להביא לאינטרס של המדינה כרגע, ובואו נעבוד בתאום. עכשיו, זה משהו שקורה לא רק בזירה הזאת, זה קורה כל הזמן, אוקיי? אני יכולה לפגוש לקוח, אני פוגשת איש המחירות, אני מדברת עם המנהל שלו, הם לא מתואמים. כן. ברור שאני אנצל את זה. אני פוגשת מנהל, הוא אומר לי, ונסה, הכל סגור, את יכולה להתחיל לצאת לעבודה, אישרתי את הצעת המחיר שלך. ואז יומיים אחר כך איש הרכש שלו מתקשר אליי, רוצה הנחה. אני יודעת שהכל סגור. הם לא היו מתואמים. את בעצם מדברת גם על, מקודם אמרת את המילה clear communication. נכון. אם אני לא טועה, מופיע clear and clean communication. clean communication, כן. אז בעצם זה מה שמסתבך כשאין הלימה בין המסרים בתוך הצוות. אנחנו לא מתקשרים 10-1, אנחנו מתקשרים הרבה מסרים, וזה מבלבל. ואז מבלבל עם הצד השני, הוא ינוקה. אני מנצלת את זה. כי אם אני יודעת עכשיו, שקיבלתי 10 מסרים שונים, אוקיי? אני אקח את המסר שהכי נוח לי, ואני אהפוך אותו למסר של כולם. וזה מה שהעולם עושה איתנו, בעיקר הזירה הבינלאומית, ובעיקר הזירת האל-ג'זירה. יכול להיות שר אחד, חבר כנסת אחד שאמר, צריך to nuke הפלסטינים, והוא לוקח את זה, האויב לוקח את זה, ועושה ממנו חזות הכל. עכשיו, שימו לב, אנחנו דמוקרטיה. זה בסדר שיהיו קולות. זה בסדר שאנשים יתבטאו ויגידו את שלהם. אנחנו צריכים לקחת בחשבון, כשזה נבחרי ציבור, מנהיגים, איך זה משפיע על האינטרסים שלנו, האמרות הללו. אני חושב שזה נכנס לבית מאוד מאוד שמתסכל אותי בהקשר המדיני, פנים-מדיני דיפלומטי, שזה אין הלימה בין המסרים של בעצם למה אנחנו, ריבוי המפלגות מייצר קולות כל כך שונים בתוך הכנסת שצורכים רק את הצורך של מי שהצביע להם. ואני בטוח שאותו אדם שאמר את הדבר הזה, דיבר גם בשם המצביעים שלו. אני לא יודעת. אני מניח. אז זהו, בדיוק. אני אטען שנבחרי הציבור על כל הקשת, לא בהכרח משקפים את הקולות של צבר הבוחרים שלהם. קח את זה מציונות דתית עד יש עתיד, אוקיי? אני לא בטוחה. אני כן אגיד שנהדרת לי הממלכתיות. זאת אומרת שכשמגיע חבר כנסת ואומר משהו, הוא לא אומר את דעתו. זה לא בן אדם
שאני עכשיו, דרך אגב, גם אופוזיציה, גם קואליציה, אל תיקחו אותי למקום מהפוזיציה, אוקיי? זה לא משנה כרגע. אני יכולה לתת ציטוטים של יאיר גולן שלא היו במקומם, אני יכולה לתת ציטוטים של קראי שלא היו במקומם, אני יכולה לתת ציטוטים של גוטליב שלא היו במקומם. זה לא העניין. העניין הוא להבין את המשמעויות ואת האחריות שיש עליך. כן. אני מבין. יכול להיות שברמה האישית אני חושבת ש-X, Y, Z לא נכון. האם להגיד את זה כשבכובע חברת כנסת? לא יודעת, כי יש עוד דברים, בסדר? וזה מה שנהדר לצערי מהשיח הציבורי, ומהשיח המפלגתי של נבחרי הציבור. כן. אוקיי, אז אני גם רוצה להיכנס לזה טיפה יותר לעומק, בהקשר של בפועל את ישבת עם האנשים, יעץ להם, ואם בפועל ראית שמה שאת מייעצת אפילו לא קורה. בטח. כן, פשוט ככה. בטח. לפעמים אני אמרתי דברים כמו, חברים, אנחנו צריכים לחתוך בבשר החי. אנחנו צריכים להבין, לתעדף, מה יותר חשוב? מה יותר חשוב? מיטוט חמאס או החזרת החטופים? לא תחליט מי ירוויח. לא תחליט מי ירוויח. טוב, זה קשה. זה ביגי, ברור, ברור, כן. וגם אין לי פה חס וחלילה איזה ביקורת על תיעדוף זה או אחר, אוקיי? אבל עצם חוסר התיעדוף. כן, כן. מה אנחנו רוצים שיהיה ביום שאחרי בעזה? עזבו מה יכול לקרות, אנחנו לא יודעים. דרך אגב, אני תמיד אומרת, אל תעשה לי הערכות של העתיד, אין לי כדור בדולח, אתה לא נביא, אוקיי? במקורות נבואה, אתם יודעים למי ניתנה? אז עזוב רגע מה אתה חושב שיקרה בעתיד. כי כמספר המומחים, מספר הערכות לגבי העתיד, אתה יודע, לא יודעת, אוקיי? בואו נראה מה אנחנו רוצים, אוקיי? מה אנחנו רוצים, מה אנחנו רוצים שיהיה. עכשיו, אם לא נמלא את החלל הזה, מישהו אחר יבוא וימלא אותו, אוקיי? וזה, חשוב לי לומר, זה דברים שנאמרו בזמן אמת. בסדר? זה נורא חשוב לי שזה יאמר, כי הרבה פעמים אומרים, טוב, בדיעבד איך אפשר לדעת. לא. בזמן אמת נאמר, והתקבלו החלטות. יש שיאמרו טובות, יש שיאמרו שלא, של לא להחליט, לא לתעדף, ולדבר הזה יש משמעויות. גם לאיך צה"ל מתנהל, וגם לאיך הזירה הדיפלומטית מתנהלת, או לא מתנהלת. בסדר? כן. זה בעיקר אצלנו יושב על חוסר תכנון, חוסר הכנה וחוסר עבודה בצוות. מטורף שזה החוויה שלך מהדבר הזה. בדוגמה שנתתי יש גם את ההקשר של דונלד טראמפ, שבא והחליט בשבילנו מה הכי חשוב. ואקום. ופשוט הוא, אפשר להגיד, אולי אחד המומחים הגדולים במשא ומתן. למה אתה אומר את זה? כי הוא כתב את הספר The Art of the Deal, נראה לי זה קצת... יש הרבה שהוא כתב אותו בשנות ה-80, המוקדמות. הוא כתב אותו, חשוב לי להגיד, כשלא היה לו כלום. בסדר? הוא היה ממש זה. עד היום אפשר להגיד שדי הוא לא... אבל שימו לב, התפיסה של טראמפ, וזה משהו מרענן, אוקיי? התפיסה של טראמפ והאיך הוא פועל, ממש עם 180 מכל המוסכמות שהיו עד היום, בטח בכללים גיאופוליטיים, אנחנו עכשיו עושים את השיחה הזאת אחרי שהוא שלף את נשיא ונצואלה מהמיטה שלו, שזה משהו ש... יכול להיות שעד שזה יצא לעשות אותו דבר לחמינים. כן, בדיוק, אז זה מיינד בלואוור, יש לזה פלוסים, יש לזה מינוסים. אני כל הזמן כשמדברים איתי על טראמפ, אני אומרת, חברים, טראמפ הוא לא בתחושת מחויבות, לאף אחד. כן. אוקיי? ולדבר הזה יש משמעויות. זאת אומרת שאחד הדברים שהכי מדאיגים אותי, זה הברית בינו לבין קטר, שקטר זה הכי מוסלמים, חברים. זה לא מדינה מורכבת, זה לא מדינה מסובכת, זה הכי מוסלמים. זה נורא חשוב שזה יאמר, אבל זה הכי מוסלמים שפועלים לא בצבאי. כן. אלא בסופט פאוור. תודעתי. תודעתי, אוקיי? ספורט, אוניברסיטאות, אבל הם הכי מוסלמים. עכשיו, יש פה שיתוף פעולה, יש לטראמפ אינטרסים, לטראמפ, שים לב, אמרתי לטראמפ, אולי גם לארצות הברית, אבל לטראמפ, יש אינטרסים עם קטר. יש פה טרייד-אוף. מי מבטיח לי, ואני אומרת את זה מחשש למדינה שלי, מי מבטיח לי, או שמחר מחרתיים לא יהיה ביניהם, תקשיב, עליי הישראלים, אתה צריך לפלסטינים שיהיו בשקט איזה שטח, עליי, אני מביא את הישראלים לדבר הזה, רק בואו נבנה לנו עכשיו את טראמפ סיטי החדש, לא יודעת איפה.
אני לא יודעת. נכון. אני לא יודעת, אוקיי? בגלל התעוזה שלו. והתעוזה הזאת, אוקיי? יש ממש את דוקטרינת המשוגע של טראמפ. התעוזה הזאת, יש לה גם יתרונות. עוד לפני שהוא נכנס לנשיאות, כבר העילה שלו החזירה את עידן אלכסנדר הביתה. כן. לגמרי. למשל. ממש. אוקיי? משהו שביידן לא הצליח לעשות. לגמרי. זה נושא מטורף בפני עצמו, ואני אשמח שנגיע לזה עוד. אני רוצה רגע להחזיר אותנו ברשותך, דווקא לישראלים ולחוסר יכולת לנצח בזירות האלה, בכל ההקשרים האישיים. יש בעצם את המשפט שאמרנו מקודם עם השש-בש והשחמט. נכון. אם את יכולה טיפה גם להסביר יותר לעומק איך זה בא לידי ביטוי באישי. אז כן, אז קודם כל, אמרתי את זה בהקשרים שקשורים לתרבות. בדיוק, בגלל זה אני שואל. בזמנו. הרבה פעמים משווים משא ומתן לסוג של שחמט. ושחמט יש לו כללים ברורים, דרך אגב, הכללים מוסכמים על שני הצדדים. הישראלי לא משחק שחמט. הישראלי משחק משחק אחר לגמרי, אוקיי? עכשיו, אתה שם שחקן שחמט, עם שחקן שש-בש. זה כאילו, ואני רואה את זה שוב ושוב ושוב. זה שני קווים שלא נפגשים. בסדר? אוקיי? יש לי קולגה, מזמן, אני מלמדת באירופה, ויש לי קולגה שאומר לי, with you Israelis, it's not a dialogue, it's two monologues. לגמרי. בסדר? וזה זה. זאת אומרת, הישראלי תופס משא ומתן, איך אתה משכנע, אני אסביר לו. לגמרי. אז קודם כל בוא תגיד לי, כשאתה אומר, אני אסביר לו. מה הסאבטקסט פה? מה הסאבטקסט? מה בעצם אתה אומר בלי מילים? הוא טועה, אני צודק. הוא טועה, אני צודק, אני חכם, הוא לא... מלא היבטים. לא, אתה לא מסביר... עכשיו, אם אתה מסביר לו, צפה לאיקון ותחזיק חזק בכיסא, שגם הוא יסביר לך. כן. שתי, מקבילית, לא נפגשים. א', איפה את רואה את זה פוגש אותנו ביום-יום? אני לגמרי מבין את מה שאת אומרת, הקשבה, ואנשים, יש לי גם שיחות פה מאוד מתסכלות, שאנשים שמגיעים, ופשוט זה כאילו, אין לי מי לדבר כל כך, פשוט מונולוג של לשכנע אותי או משהו כזה, וזה מאוד מתסכל הרבה פעמים. אבל גם ברמה היומיומית של אנשים, זה נורא קל לראות את זה, אנשים פשוט צועקים את הדעות שלהם אחד על השני, אין הקשבה, אין כלום. אז בעצם, אם את יכולה טיפה יותר להרחיב, אני חשבתי שההקשר של השחמט והשש-בש, יש פה גם את המרכיב של זריקת הקוביות, יש פה עניין של, אני רוצה לשחק עם מזל. זה חלק מהמרכיב שיש בשש-בש, שאין בשחמט. אני לא חשבתי על זה, ואני בהחלט מסכימה, והישראלי הרבה פעמים נותן לדברים לקרות ומגיב אליהם. עכשיו, זה לא בביקורת, אוקיי? משא ומתן זה קבלת החלטות באי-ודאות. נקודה. אתה לא יודע איך הצד השני יגיב. אתה יכול להעריך, אתה יכול לשער, אתה יכול להגיד לעצמך, תירגעי חרדה, אני מכיר אותו, בטח זה מה שהוא יעשה, אבל אתה לא יודע מה הוא באמת יעשה. מסיבה אחת, זה בעתיד, אני אמשיך להגיד את זה. ולכן, כשאתה מקבלת החלטות באי-ודאות, רף החרדה שלך עולה. דרך אגב, רף החרדה עולה, היכולת לאבד מידע יורד. זה משהו ממש חשוב להבין. אוקיי? אז איך הישראלי מתמודד עם זה? הוא מנסה להקטין את אי-הוודאות בלראות מה יקרה. למשל, אני אלך ונסה, אני אשמע מה הוא אומר, ואז אני אחליט. למה? למה אתה הולך לשמוע מה הוא אומר? דרך אגב, אם אתה הולך לשמוע מה הוא אומר ואז מחליט, מי מנהל את האירוע ומי מנוהל? כדי לעשות משא ומתן טוב, אתה צריך לחבק את האי-ודאות. להבין שהיא שם, לראות אותה, ולא להיות בקונספציה שהיא איננה. לא יודעת אם להגיד את זה, אבל הרבה פעמים אומרים לי, ונסה, אני מכיר אותו, אני שנים עובד איתו, אני אומר לך, הוא בחיים לא יעשה את זה. עכשיו, שנים אנחנו מכירים את חמאס. שנים אנחנו אומרים, מה? חמאס מורתע. נכון? אני אומר לך, ונסה, אין מצב. זאת קונספציה. הקונספציה יכולה להיות במערכות, והיא יכולה להיות גם אצל אינדיבידואל, כשהוא אומר לי, אני מכיר אותו, אין מצב שהוא יקבל את זה, אני צריך לעשות משהו אחר. סגרת את המשא ומתן בכלל בתוך עצמך. אם זה היה עובד ככה, לא היה 50+% גירושים. וואי, זה משפט שאני אומרת. אז איך זה שאנשים שמכירים כל כך טוב אחד את השני, בכל זאת, הרי אתה אמור לדעת מה היא תגיד ואיך היא תרגיש, כי אתה מכיר אותה, נכון? זה הדבר שאנחנו צריכים להבין.
אוקיי? אנחנו כתרבותית, שאין ודאות. אין ודאות. אומרים לי, רגע, ונסה, אבל מה, אבל זה, אם אני אעשה ככה, הוא יכול להתעצבן. אני אומרת לו, נכון. נכון. בוא נעשה סיכוי-סיכון. בוא נעשה, כן, אני לא יודעת מה יקרה. כן, הוא יכול להתעצבן. השאלה אם אתה נמנע מלעשות את זה, מהחשש שהוא יתעצבן. קוראים לזה שקט. קנינו את זה ב-2018 במזוודות, אוקיי? אנחנו לא יודעים, בואו נרגע נתן להם שיעור רגועים, מתוך הנחה שזה מה שיעשה את זה. עכשיו, חשוב לי לומר, אני מלכה את כולם, אני מלכה את עצמי, אוקיי? שאני עובדת עם מערכות ביטחון, שאני זה, זאת אומרת... כן, מקודם אולי זה היה יכול להשתמע, שבמה שאת אמרת שבעצם השאיפות שלנו הן שקט וביטחון, שזה השקט שאת מדברת עליו, וזה בדיוק מה שחשבתי לדייק שלא. אז לא, אני מבחינתי, כשאני אומרת על האינטרסים, הרי אני רוצה להניח שכל ישראלי, מה שהוא חוצה, זה שיתנו לו לחיות את החיים שלו, בדלת אמותיו, בלי עכשיו להתערב לו, בביטחון אישי, ביטחון לאומי, לחיות במדינה, לחיות כמו בן אדם רגיל, לא יודעת, זה... לגמרי. נכון? כן. אני רוצה ברשותך, העניין של בעצם החשיבות בתוך, אני גם מנסה להבין קצת יותר לעומק, האם פשרה זה משהו שאם את יכולה להגיד, באופן יותר ברור, מקודם נגענו בזה, שזה בעצם רע או טוב. זאת אומרת, פשרה זה... עוד פעם, רע או טוב, זה לא השפה. פשרה, אני כל הזמן עושה השוואה בין אפשרויות שיש לי. אוקיי? אם עכשיו אין לי אפשרויות, ובעצם החלופה היחידה זה או לקחת פשרה או לא, בוא נראה מה עדיף לי. אם תגיד לי, ונסה, אם את לא תקחי, יהיו לך נזקים יותר מאשר להתפשר. אז זה נכון להתפשר. אולי המונח זה לא טוב או רע, אולי זה נכון, לא נכון. אוקיי? מתאים, לא מתאים, וזה משתנה מסיטואציה לסיטואציה. אני בדוגמה של התפוז, אני הבנתי ממך שפשרה היא בעצם על לחתוך את התפוז. נכון. ואז בעצם שני הצדדים הפסידו. המטרה היא לא להגיע לפשרה. שני הצדדים הרוויחו חצי מתאוותם. אבל יתרון מאוד גדול, זמן. זאת אומרת, אם אני לוקחת את הסכין וחותכת באמצע, זה תהליך הרבה יותר קצר. הבנתי. אוקיי? אז יש לזה גם את יתרונותיו. עכשיו, בעולם העסקי, הרבה פעמים יגידו לי, ונסה, לשבת איתו לעוד פגישה ולפתוח את האקסלים, יעלה לי יותר ממה שאני מעריך שאני אצליח להביא פה. אז אני מבין שלא מקסמתי, אבל גם התהליך היה יותר קצר. הבנתי. כי סוגיות של זמן גם יש להם משמעות. לגמרי. אוקיי? שני דברים שאני רוצה את הבהרתך לגביהם. אם אנחנו מכניסים את העניין של כבוד למשוואה, יש לו חשיבות בהקשר של משא ומתן, וגם מה החשיבות של בעצם להגיד לא, היכולת להגיד לא. אין בעיה. בטח, גם קריס ווס מדבר הרבה על... קריס ווס היה chief negotiator, נכון, never split the difference, הוא ממש היה chief negotiator של ה-FBI, הוא מדבר הרבה על שהוא חובב גדול של לא, כי הוא משתמש בו לא המון, אנחנו בהחלט אני אתייחס לזה. לשאלה הקודמת, תזכיר לי? על כבוד, זה נראה לי מתחבר אחד לשני. נכון, לגמרי. אז קודם כל בואו נתחיל רגע שהמילה כבוד היא מילה שכל אחד מבין ממנה משהו אחר. אני אדבר על אינטרסים רגשיים. אינטרסים רגשיים, רגשות הם אינטרס במשא ומתן. הערכה, שייכות, עצמאות, אני אתן לכם דוגמה לאינטרס רגשי שהישראלי מאוד חשוב לו. האוטונומי, היכולת לעשות לבד. כשאתה אומר לבן אדם, זה טוב לך, כדאי לך, זה באינטרס שלך, אתה מרחיק אותו מלהסכים איתך. כי בן אדם רוצה את האוטונומי, את הריבונות על עצמו. וכשאתה אומר למישהו אחר, מה טוב לו, מה כדאי לו, מה זה, אתה בעצם קורא לעצמך בור. אתה עושה את ההפך. אני אף פעם לא אגיד לבן אדם מה טוב לו ומה כדאי לו, כדרך לנסות לשכנע אותו. ההפך, אני אתן לו אוטונומי. אני אגיד לו, אתה יודע הרבה יותר טוב ממני מה נכון לך. אוקיי? אני לא נכנסת לך לשיקולים, אתה יודע לעשות את הערכות שלך, יש לך ניסיון פה, אתה תחליט. אוקיי? בעצם זה שאני אומרת לו את זה, הוא רוצה יותר לשתף איתי פעולה. למה? כי נתתי לו רגש. וזה לא רק כבוד. אם אני חוזרת רגע לשאלתך. יש 5 סוגים של אינטרסים רגשיים במשא ומתן, שהם נסחרים בדיוק כמו כסף, בדיוק כמו משהו אחר. אז יש את כל העולם של הערכה, appreciation, הערכה של הזמן של הבן אדם, של ההערה, גם אם אתה לא מסכים איתו, לראות אותו כבן אדם.
אחד. 2, כל העולם של סטטוס, שפה נכנס הכבוד והאגו, אוקיי? אנשים נורא חשוב להם, פעם עבדתי עם, גורם לי לחייך, פעם עבדתי עם מפקד יחידת המשא ומתן המשטרתית. היום הוא בדימוס, בן אדם, כל פעם שאני מדברת עליו עולה לי חיוך, והוא תמיד היה אומר שאנשים מבוגרים זה ילדים עם פזם. כן. אוקיי? תזכרי את זה. אנשים מבוגרים זה ילדים עם פזם. וזה זה. וזה זה. זאת אומרת, לתת לאדם את ההכרה בדעות שלו, באמרה שלו. דרך אגב, גם אם הוא לא עושה את זה לך, שזה מה שקשה. זה העניין. זאת הגדולה של נושא ונותן. גם אם עכשיו אתה מזלזל בי, אני אגיד לך, אני מאוד מעריכה את השיתוף. זה בעצם גם העניין של כבוד, שבו אתה יכול בעצם גם ליפול בו נורא בקלות. אנשים שם, כבוד שנפגע, אתה יכול בגלל זה לעשות המון טעויות אסטרטגיות, זה נשמע לי צעד ממש חכם, איך שאת הצגת את זה. נכון, והדבר הזה הוא, דרך אגב, חשוב לי לומר, בגופי מודיעין, הרבה פעמים אתה צריך לדובב אדם שהוא, אתה יודע, או עבריין, מחבל, והיכולת לעשות את זה, היא קודם כל לשים את הדברים הגדולים שיש מעלינו, מחוץ לחדר, עכשיו זה אתה ואני. והוא לא באמת חווה את מה שאתה חושב עליו, כי אתה גם את עצמך השארת בחוץ. אוקיי? נושא ונותן טוב, משאיר את הקול הפנימי שלו, מחוץ לדיאלוג. הקול הפנימי, זה שכשאתה אומר לי, טוב, לא טוב, אני אומרת, רגע, לא, אבל אני לא מסכימה איתך, אני כן מסכימה איתך. אני משאירה את הדעות שלי מחוץ לחדר, ואני שואלת שאלות. נגיד עכשיו, אתה מעלה לי מחירים. אוקיי? איזה חוצפן, איזה חי בסרט, מה פתאום, אני מכירה את השוק. מה קרה? למה יש עליית מחירים? יש? אוקיי? וזה הקשה, זה הקשה. בספרות זה נקרא לצאת למרפסת. ביל יורי היה הראשון שהטבע את המונח הזה, step out to the porch, צא מעצמך, כדי להיות מסוגל להיות קשוב למה הבן אדם מולך אומר, ולא כבר לדון את כל הדיאלוג פה, בתוך הראש שלך. אז כשאנחנו 30 שנה אומרים, זה מה שהם רוצים, זה לא מה שהם רוצים, זה מה אנחנו בדיאלוג עם עצמנו. כן. וואי, מעניין בטירוף. אני אמרת 2 מתוך 5 נכון, מתאים. כן. אני אשמח שתגמי את כולם. אז יש את עולם הערכה, כל עולם ה-appreciation, העולם של האוטונומי, העצמאות, היכולת לעשות לבד, הסטטוס, השייכות, ובהקשרים גיאופוליטיים, תפיסת השייכות נורא, נורא, נורא משמעותית. זאת אומרת, אני זוכרת את עצמי ב-2005, אם אני לא טועה, מנחה צוותים של סטודנטים ישראלים פלסטינים בירדן, משחקי מלחמה במובן הסימולציות של משא ומתן גיאופוליטי, ואני בניתי את הסימולציה, ואז בזמנו זה היה לא ב-2005, זה היה ב-2006 או 2007, כי זה היה מיד אחרי שחמאס עלו לשלטון בעזה, ואני זוכרת שעשיתי תפקידים, עשיתי חמאס, עשיתי פתח, עשיתי ישראל, אני שיקפתי בעולם שלי את המציאות. הסטודנטים הפלסטינים לא הסכימו לשחק בסימולציה. למה? כי אין הבדל? כי הם אמרו מולכם, אנחנו אחד. וואו. ואני אמרתי, עכשיו זה חבר'ה, זה חבר'ה לכאורה נאורים, זה כאילו הליברלים, אוקיי? סטודנטים שבאו לקורס משא ומתן עם ישראלים, זה לא עכשיו, אוקיי? ואני מסתכלת עליהם, אני אומרת, אבל אתם זורקים אחד את השני מהגגות עכשיו, כאילו, איך? זה לא משנה. מולכם? אין הבדל. נורא. אני חייבת להגיד, זה השייכות. זה בדיוק, התפיסת שייכות הזאת שהיא מאוד חזקה, דרך אגב, אני אטען שזה חלק מהיכולת שלהם לייצר נרטיב, נגדנו. כי את הקולות בתוכם אתה לא שומע. לגמרי. והחמישי? והחמישי, תפקיד. תפיסת תפקיד, אוקיי? אני מוכרת לך משהו, אבל בכובע אחר אני מומחית ב-AI.
אז אם אתה תתחיל להסביר לי על AI, אם אתה תתחיל להגיד לי כמה אתה יודע AI, אוטומטית זה מייצר בינינו איזה חיכוך, אוקיי? זו דוגמה, אוקיי? למשל. מעניין בטירוף. אני סוחרת ברגשות. רגשות הם שכירים בדיוק כמו tangibles, בדיוק כמו דברים מוחשיים. סוחרת ברגשות קרי, אני אתן לבן אדם הערכה, שייכות, אני אתעניין בקבוצת השייכות שלו, ואני אהיה אותנטית פה, כי אני מבינה שזה מה שהאדם צריך. אני האותנטית, זה אני האינסטרומנט. ונסה, מה היא חושבת על חובבי בשר? השארתי מחוץ לחדר. אתה חובב בשר? אני אגיד לך, בוא תספר לי איך אתה עושה את הסטייק שלך. אוקיי? הרעיון זה לשאול, ולא, אני אגיד את זה, להתיש את הצד השני בבלל של דיבייט, הוא כבר יצא למרפסת, הוא כבר לא איתך. הוא כבר בחור, הוא כבר זהו, הלך. לגמרי. משהו שממש ממש לי עשה סדר, גם הזכרת את קריס ווס, יש לו גם בהקשר הזה של הלא, יש לו הקשר של גם שאלות שמכווינות ללא. זאת אומרת, הרבה פעמים מלמדים אנשים שמגיעים, אם מישהו אי פעם עבד בכזה חברות ביטוח של מחירות וזה, אומרים, תגרום להם כמה שיותר מהר להגיד כן, כי אז יהיה להם יותר קל להגיד כן. קריס ווס אומר כל הזמן, תעשו הפוך. תגרום להם להגיד לא, הם ירגישו הרבה יותר בעלי אוטונומי על עצמם, והם ירגישו יותר בנוח להגיד כן. אני מצאתי שזה אחד הכלים שלי הכי עוזרים במסעים ומתנים שאני עושה בחיים. ממש, והרבה פעמים אני אומרת, אז רגע, אז בקונסטלציה הזאת, אנחנו לא נצליח להתקדם? שזאת שאלה של כן ולא. שאלה, הוא אומר לי לא. אני אומרת לו, אני מבינה. ואם אני אציע את זה? לא. ואם אני אציע, מה קורה בסוף? מתישהו, מה קורה לו? הבן אדם מולי. זז לכיוון, כן. הוא מרגיש מחויבות, להגיד כן מתישהו. הוא מרגיש שיש לו יכולת לבחור, בשונה מכשאומרים לך, רגע, אז מאלצים אותך להגיד כן. אני הרבה פעמים שמשהו מתחיל לקרוס לי, אז אני מבין שאנחנו לא מתקדמים, זה משהו הפולו-אפ הכי טוב שאני יכול לעשות אי פעם. או שאנשים מרגישים בנוח להגיד לי לא, וזה מעולה, או שהם, רגע, לא. בדיוק, אתה בעצם מניע לפעולה. כן, ועוד דבר ברשותך, את בעצם נוגעת בהקשר הזה של לצאת למרפסת, כמו שאתה אמרת. נכון. אז בעצם להיות, וזה מחזיר אותי גם להקשר של הכנות, כי אני אישית חושבת, תקני אותי, ואני אשמח להבין ממך מה האמת היא, שבעצם תהליך מחירה או עסקה טובה, הוא תהליך שבו אנחנו מדברים על הכל בלי, אנשים הכי מפחדים שישקרו להם. זה אפילו עמוק יותר מזה. זה מפחדים שינצלו אותם. כן. מפחדים שיפגעו בהם. בתפיסה הישראלית יש את האמרה המפורסמת שאומרת שאני את הקלפים משאיר קרוב לחזה. ואינטרסים אני לא משתף. אסור לדבר על אינטרסים. בפועל, זאת אחת התקלות במשא ומתן. כי אם אתה מגיע לשולחן משא ומתן בחוויה של משוכפץ, אוקיי? כי אתה דואג, הצד השני הוא האויב, הוא הצד השני הוא יפגע בך, הוא יעשה על חשבונך, הוא ייקח לך, הוא ינצל אותך. אתה אוטומטית ברף רגשי יותר גבוה. כן. אני לעולם אומרת, קודם כל זה פרקי אבות, תדונו לכף זכות. הוא לא מנצל אותך, הוא עושה את עבודתו. יכול להיות שהוא לא משקר, יכול להיות שהוא מתבלבל. יכולה להיות כזאת סיטואציה שהוא יתבלבל. יכול להיות שהסיבה שהוא לא חזר אליך זה כי הוא עמוס. עזוב שזה מתכון לחיים בריאים. עזוב את זה רגע. לגמרי. ולמערכות יחסים יותר בריאים. כן, זה גם נכון טקטית. אז יש לי על זה המון ויכוחים. עם לקוחות ועם קולגות, כי אומרים לי, אבל ונסה, מה זאת אומרת? זה תמימות, זה נאיביות, אני אומרת, לא. זאת לא תמימות ונאיביות. אני בוחרת לחשוב כך כרגע, כי זה מסייע לי להיות עניינית, ולא רגשית במשא ומתן. עכשיו, אם המטרה שלי זה להוציא ממנו משהו, שיקר, איך יקדם אותי להוכיח אותו? חוץ מזה שזה ייקח אותנו לדיאלוג, שהוא לא דיאלוג ענייני על המטריה, אלא עכשיו בין אישי. זה לא מקדם אותי. אוקיי? אני שמה את זה בצד. אומרת, אוקיי, שיקר, בוא נראה למה הוא שיקר לעצמי. בוא נראה למה הוא שיקר.
הוא שיקר כי הוא מפחד ממני, הוא שיקר כי הוא לא מוכן והוא לא יודע לענות, הוא שיקר כי הוא חשש שאם הוא יודע שהוא לא יודע, זה יוציא אותו לא טוב. אני סקרנית. את דואגת גם לנסות שלא יחשדו שאת משקרת? יש בזה ערך? אני אגיד משהו שאולי אתה לא תאמין לי. אני במשא ומתן לא משקרת. אני לא אומרת את האמת. כן. אוקיי? אני לא אומרת את כל האמת. כמו שאמרתי מקודם, אני אגיד מה חשוב לי, אבל אני לא אגיד בכך למה זה חשוב לי. אוקיי? אני לא אגיד שיש עוד דברים שחשובים לי. אני בוחרת מה לשתף או לא. אבל מה שאני מוציאה מהפה, אני עומדת מאחוריו. ולא רק בגלל שמחר מחרתיים, הרי אין לך שלידה על מה, היום אתה שולח מייל למישהו, הוא יכול לעשות forward לכל העולם למייל הזה. אוקיי? היום בכלל, אין לי שליטה על flow of information, על מעבר של מידע. אין, לא קיים. אז אני מבחינתי, אם אני אומרת, ואני מעודדת את זה גם כן אחרים, וזה לא עניין של לחנך, זה עניין של ניהול סיכונים במשא ומתן. מה שאני אומרת, אני עומדת מאחוריו. למה? כי מבחינתי לא אמרתי את זה רק לך, במשא ומתן. אמרתי את זה לכל מהמערכת, לשחקן, כי אתה הולך ואתה אומר את זה פנימה, אוקיי? אני אומרת את זה לעולם, לענף, למשק, לזירה הבינלאומית. לגמרי. וזה האופן שבו אני מסתכלת על זה. אז אני תמיד, במקום לאלתר, במקום זה, נגיד, אני לא יודעת, אני אגיד לו, תשמע, הפתעת אותי. זאת נקודה שלא התכוננתי אליה, אנחנו נצטרך לחזור. אוקיי? גם עצמתי אותו. גם לא התחלתי לאלתר והתחלתי להגיד דברים שאני לא סגורה עליהם, לא זה, מה שמייצר חוסר אמינות, והייתי אמינה. ואמינות היא רגש שעוד מעודד אנשים להמשיך לעבוד יחד. ממש, כמו שאמרת, שבעצם רגש הוא חלק מהקלפים שאת שחקת איתם. הם הקלפים. בני אדם הם יצורים רגשיים, הקבלת החלטות שלנו היא רגשית. מרתק וטירוף. שתי שאלות שאני רוצה שגם שעוד נספיק, שבעצם עניין זה משתלב גם כן ביחד, הפרייריות הישראלית, שאנשים מפחדים לצאת פריירים, האם זה משחק לטובתנו או לרעתנו? וגם הקשר הנימוס. האם נימוס זה משהו שצריך לזנוח בשולחן המשא ומתן, או דווקא הפוך? אז אני אתחיל דווקא עם הנימוס, כי בעצם כשדיברתי על הכפתור, על הרגשות, על הערכה, על השייכות הזה, זה בגדול להגיד לישראלי, תהיה מנומס. בדיוק. אוקיי? תהיה מנומס. תהיה מנומס, ואל תתפוס נימוס כחולשה. אבל הנימוס צריך להיות אותנטי. הוא לא צריך להיות מהפה החוצה. ובני אדם מרגישים מה אנחנו חושבים. אוקיי? המדע עוד לא הוכיח את זה. אני לא יודעת מתי הוא יוכיח את זה, אבל אני אגיד את המשפט הזה. אנשים מרגישים מה אתה חושב. לא יודעת, תדרי, לא יודעת איך להסביר את זה. אני אומרת, בסוף זה יוכח מדעית. דרך אגב, היום כבר... זה מוכח. היום כבר, זהו, יש מוח משני שנמצא במעיים. זאת אומרת, אנשים, כשמדברים על gut feelings ועל אינטואיציה, זה לא סתם. כבר אני אתן לך להמשיך את מה שבאת להגיד, רק כי זה ממש חשוב לי. הרבה פעמים האנשים מומחים פה שמגיעים, ואנשי מדע והכל מדברים על אבולוציה, וזה אפילו עלול להסעיר חלק מהאנשים המאמינים במאזינים שלנו. מה, אבולוציה? כן, לא כולם הולכים עם זה. אני אישית כן, ודווקא בהקשר של מה שאני מדברת, יש מחקר שאותי טלטל, על כמה שבעצם יש לנו כל כך הרבה שנים של אבולוציה, לדעת מי משקר לנו. זה בעצם אחד הדברים הכי חשובים בהישרדות שלנו, ולכן יש גם את ההקשר של פשוט איך קופים, שבעצם טיפה יותר מתפתחים, הם אלו שמתחילים לייצר את הלבן בעיניים. זאת אומרת, לרוב הקופים יש פשוט שחור, אבל כנראה שיש איזשהו תועלת הישרדותית לכך שרואים לאן האישון שלך זז, כדי שאני אוכל לדעת מה אתה חושב. זה עולם ומלואו. כל העולם הזה של מימיקות פנים וכל הזה, זה עולם ומלואו, והישראלי הוא חיה רגשית, הוא קולט הרבה יותר מהר, והוא גם נותן משקל עצום לאינטואיציה שלו. זאת אומרת, תרבויות אחרות יכולים להגיד, אוקיי, יש לי אינטואיציה, אבל יש אקסלים. אצל הישראלי, האינטואיציה שלו היא נורא חזקה בקבלת ההחלטות שלו. יכולה להיות סיטואציה שמישהו יגיד לי, ונסה, לא, אני לא הסכמתי להתקדם אותו, הוא לא היה נראה לי. אבל הוא אמר את הדברים הנכונים, הוא גם, למה לא? לא. וזה מה שיכריע.
כן. זה מה שיכריע. הבטן. אוקיי? והדבר הזה, יש לו משמעויות עצומות במשא ומתן. חברים, תהיו אותנטיים. להיות אותנטי זה לא אומר להגיד רק את האמת, זה לא אומר לחשוף את כל הקלפים, אבל מה שאתה אומר, תעמוד מאחוריו. וכשאתה אותנטי, אתה משדר שדר בתדרים אני עוד לא יודעת להגיד, אני לא אשת מדע, אבל אני רואה את זה שוב ושוב ושוב במשאים ומתנים, שוב ושוב ושוב, שהדינמיקה שנוצרה מהתדרים, היא זאת שמכריעה את המשא ומתן. מרתק בטירוף. איך זה מתחבר בעצם לנימוס? אם אתה רואה, הרי מה הבסיס של נימוס? אם אתה רואה את האחר, אם אתה, גם אם אתה לא מסכים איתו, מכבד את דעתו, אוקיי? מנהל איתו דיאלוג ענייני, רואה בו כשווה ערך לך, אוקיי? אז משהו נהדר קורה. יש ביניכם חיבור, זה נקרא רפור. חיבור כזה, פתאום אתה בא לך להמשיך. אתה מעוניין יותר להתקדם עם אותו אדם. זה נוצר רק מאותנטיות. רק מאותנטיות ולראות אותו. והלראות אותו זה העולם הזה של הנימוסים. כן. אבל נימוס באמת. אוקיי? לפעמים אומרים, אני אטען שלא בצדק, אבל לפעמים אומרים על האמריקאים הם צבועים. כן. נעמה? כי הוא אומר לך good morning. אוקיי? ואני אומרת לעצמי, האם הוא צבוע? או אנחנו ציניקנים לגבי זה. אני לא יודעת. זה ההבדל בין נחמדות, באנגלית זה kindness ו-nice. כן. שבעצם בארצות הברית זה ממש ממש מורגש, שהם משחקים את המשחק הזה של נימוס בלי להתכוון עד הסוף. ואז בגלל זה אולי אנשים אומרים שזה סוג של צביעות. כן. הרבה פעמים יגידו לי, אני מעדיף שיגידו לי את הדברים כמו שהם. אבל גם את זה אנחנו לא עושים. להגיד את הדברים כמו שהם. אנחנו בהימנעות. הישראלי הרבה פעמים נמנע מקונפליקט, נמנע מלהגיד מה הוא רוצה, נמנע. למה? כי הוא לא יודע מה יקרה. כן. וזה רף חרדה מאוד גבוה. אני חובבת גדולה של אי-ודאות. חובבת גדולה. נשמע לי כמו מתכון לחיים הרבה יותר קלים. אבל יש סיכון גם. חייבים לקחת סיכונים. לגמרי. איך גם כל זה מתקשר לעניין הפרייריות? האם הפחד שלנו מלהיות פרייר פוגע בנו או עושה לנו טוב? אז אני אגיד ככה. אני עוד לא פגשתי בן אדם לא חי בחוויית הפרייר המושבע. אוקיי? אני תמיד אומרת, אני אוהבת מאוד לטוס, אני טסתי הרבה לאורך השנים, אני אוהבת מאוד לטייל בעולם, ואני זוכרת שהיית יושב בטיסה, אתה מסתכל על הבן אדם שלידך, אוטומטית יש שיחה על כמה עלה לך הכרטיס, כי אני קניתי אותו ביותר זול. אוטומטית אתה יש לך תחושת פרייריזם. והדבר הזה, הוא מגרד לנו. אנחנו לא מצליחים לחיות עם זה בשלווה. אני אגיד ככה, תתכונן למשא ומתן. תחושת הפרייריזם תרד. תחושת פרייריזם היא סובייקטיבית. ואם אתה מסתכל על מה השגת, ולא על מה הוא, או על מה יכולתי בעולם אוטופי, או תסתכל על זה, על מה הצלחת להביא. נכון, יכול להיות שיכולת להביא יותר טוב. יכול להיות, אבל יש בזה סיכונים. יש לזה משך זמן ארוך יותר, יש בזה... זה מה שעשית? לך על זה. עכשיו, הישראלי תופס את עניין הפרייריזם כאינטרס המוביל שלו בקבלת החלטות במשא ומתן. אני לא אצא פרייר, אבל בסוף אנחנו יוצאים הפריירים הכי גדולים. למה? כי כשאתה לא רוצה לצאת פרייר, ואז אתה נמנע מלעשות תהליך, או עושה משהו כשהפרייריזם יושב לך פה, אתה הפסדת המון ערך כלכלי, זאת אומרת, ויתרת על משהו כדי לא להיות פרייר, ומה קרה בסוף? נשארת בלי כלום. תחושת פרייריזם, עדר פרייריזם יש לך? מגניב. אבל אתה לא הולך למכולת, מוכר במטבעות עדר פרייריזם, אוקיי? אתה בסופו של דבר צריך את המוחשים ביד. וחשוב לי לומר, ההתמחות שלי במשא ומתן ומגדר. מה אתה אומרת? שזה משהו שמאפיין יותר מאפייני משא ומתן גבריים. אני לא אצא פרייר, אני אראה לו מה זה, הוא ילמד אצלי שאם אני עכשיו אזרוק אותו מכל המדרגות, הוא ילמד אצלי ובפעם הבאה הוא יבוא יותר רך. כשבפועל קורה ההפך. וואי, זה ממש מעניין. מה ההבדלים באמת בין גברים לנשים בהקשרים האלה? קודם כל, וואו, כמה. כן, אתה אמרת מקודם את המילה סטטוס, ושם כבר זה קפץ לי, שזה יש הבדל באיך תופסים בכלל סטטוס. נכון. אז קודם כל בוא נתחיל בזה שכל הרגשות קיימים גם לגברים וגם לנשים, אוקיי? והם גם שכירים במשא ומתן, גם מול גבר וגם עם אישה, עם גבר וגם עם אישה.
פשוט ההתנהגות אחרת. אישה שחשוב לה סטטוס, לא תתנהג כמו גבר שחשוב לו סטטוס, בגלל מוסכמות חברתיות, אוקיי? ההיבט של ההתנהגות הוא שונה. אני לא מדברת רק על ההתנהגות, אני עושה ככה, כי ההתנהגות תמיד זה קצה הקרחון, מודל הקרחון של זיגמונד פרויד, זה קצה הקרחון, ויש למטה את ה-90%, 10%, 90%. אז אני מדברת תמיד על הבפנים, אוקיי? כי ההתנהגות, בן אדם יכול לכעוס, אישה יכולה לכעוס, גבר יכול לכעוס, כולם יכולים לכעוס, כי זלזלו בהם. השאלה היא, בפנים, מה היה הטריגר עבור אותו אדם. אז אם אנחנו חוזרים לנשים וגברים, וזה באמת הבייבי שלי, קודם כל בואו נתחיל בזה שמאפייני משא ומתן נשים נותנים יותר משקל לטווח הארוך, חושבות או חושבים, מאפייני משא ומתן נשים יכול להיות גם לגבר, שים לב. כן. עושים המון חישוב של הטווח הארוך. הרבה יגידו, אני אתפשר כאן בשביל העסקה הבאה, בשביל מערכת היחסים העסקית, בשביל, אוקיי? ומאפייני משא ומתן גברים מתמקדים יותר בטווח הקצר. כאן ועכשיו. 1. 2. יש המון הבדלים. לינדה בבקוק הייתה הראשונה, חוקרת מגדר המובילה בתחומה, הייתה הראשונה להגיד שגברים, הקבלת ההחלטות שלהם יושבת על איך זה מצייר אותם בראש הפירמידה, ונשים, איך זה מצייר אותם או מציב אותם בלב הרשת. אוקיי? זאת אומרת שהרבה תהליכי משא ומתן של גבר, קבלת ההחלטות שלו תהיה קשורה לאיך הוא נתפס, איך הוא מצטייר, בעיני הצד השני, או בעיני המנהלים שלו, לא משנה כרגע, אוקיי? ונסה, אם אני אשאל שאלות, אז הוא יחשוב שאני חלש, הוא חושב שאני לא יודע. ואני אגיד לו, נו, בואו רגע נזרום עם הדבר הזה. נגיד וכן, אז מה? איך אישה פה הייתה חושבת, לדעתך? הפוך. מאפייני משא ומתן נשים, ששוב, זה לא אישה או גבר, אלא מי שיש לו מאפייני משא ומתן נשים או גברים, מאפייני, הרבה פעמים היא תגיד לי שיחשוב מה שהוא רוצה. העיקר שהצלחתי להוציא ממנו. אוקיי? שיחשוב שאני לא רוצה פה לפתוח את הסודות של אנשים במשא ומתן. אבל בוא, אני תמיד אומרת שכשאשתך שואלת אותך, ממי, איפה עושים את החג השנה? היא כבר יודעת איפה עושים את החג. כן, זו שאלה שרוצה להוביל אותך. היא יודעת כבר איפה עושים את החג, הכל סגור. היא רק צריכה, וזה, הרבה פעמים, מאפייני משא ומתן נשים תגיד לי, אני יודעת הכל, אני יודעת בדיוק מה אני רוצה, אבל אני אתחיל את הדיאלוג איתו, לשאול אותו, רגע, מה לא מסתדר לי, אני כנראה מפספסת משהו, אתה יכול רגע להסביר שוב? זה? והיות שמאפייני משא ומתן גברים בראש הפירמידה, חובבי הסברה, כאילו לאחר, כן, לא בעולם, סבבה? אז הם פשוט יתחילו במונולוג, ייתנו לי מידע, אני אדע מה הוא רוצה, אני אדע איפה כואב לו, ואני רק אשאל שאלות. אני אגיד לו, באמת, 30? איך 30? למה 30? ואני רק שותה מידע. מעניין. אני נתפסת חלשה יותר. נשים נתפסות חלשות על שולחן המשא ומתן. כן. כן. בעיני עצמן, או לפעמים בעיני האחר. אני חושב שזה קשור גם לביולוגיה, אבל שבעצם זה חוכמתן של נשים לנצל את זה. בעצם למנף את החולשה. הפלסטינים עושים לנו בית ספר ממינוף החולשה. לגמרי. חולשה זה כלי במשא ומתן. בדיוק כמו רגש. וואו. זה כלי. אנשים אומרים לי, אין לי מה לעשות, אני עם ספק יחיד. אני אומרת לו, אז תדבר את שפת החולשה. לא יודעים לעשות את זה. וואו, מעניין בטירוף. אוקיי, אז אנחנו ממש פה מתקרבים כבר לסיום. בואי נלך עוד יותר פנימה לעניין העתיד הדיפלומטי בישראל. כן. מה את מייחלת שיהיה העתיד הדיפלומטי בישראל? וואי, זה חשוב לי ממש, אני הייתי רוצה שכמו שיש התייחסות מאוד מעמיקה, רצינית, כבדת משקל למשרד הביטחון ולהיבטים הביטחוניים, בצה"ל, עם אוגדות, חטיבות, הכל מסודר, כיתות, ממש עם חיילים ועם מי שמכיר את המונחים, מקטבים ודפאות, אוקיי? מקרים ותגובות ודרכי פעולה. כך גם הייתי רוצה שיהיה במשרד החוץ. כי מבחינתי, בהסתכלות שלי, זה בעצם שתי זרועות של אותו אורגן, של אותו גוף, שצריכים להתכתב אחד עם השני, לעזור אחד לשני. מהלכים צבאיים צריכים להיות ממונפים למהלכים דיפלומטיים, מדיניים.
ומהלכים דיפלומטיים מדיניים משפיעים על המהלכים הצבאיים, וחוזר חלילה. עכשיו, אם רק זרוע אחת חזקה, גם לה יש את המגבלות. אנחנו רואים את זה, צר לי, אבל אני לעולם לא הבנתי את הביטוי הניצחון המוחלט. אף פעם, ואני מתה להביא ניצחון מוחלט. מה זה? הלוואי ולא היו לי אויבים יותר. באמת, מתה. אומרת באמת, אני בעד הניצחון המוחלט. רק תגידו לי, מהו? אוקיי? שמה? זה יצרום לאנשים, אבל אני איתך לגמרי. דרך אגב, אולי הצרימה הזאת, המטרתה לעורר מחשבה, מטרתה להגיד, אוקיי, אני איתכם, ניצחון מוחלט עד הסוף. בואו רגע, בואו רגע נשים נעץ במהו הניצחון הזה, ונגזור אחורה בשביל להביא אותו. כן. מהו הניצחון המוחלט? כשאנשים אומרים את זה, אני לרוב לא מבין, האם הם מתכוונים לחיסול מלא של כל העם הפלסטיני המוסלמים מעבר לגדר, או כיבוש האזורים. זאת שאלה, אני לא יודעת גם. אני גם לא יודעת למה, כי לא הגדרנו. למה? כי אנחנו לא עושים את השיח הזה. כי אנחנו גם אוהבים סיסמאות. אני אגיד שקודם כל, הסיסמאות זה בכלל, התקשורת היום והמדיה, אנחנו כל כך מוצפים, אז אנשים מדברים סיסמאות. אבל אנחנו צריכים רגע שיהיה לנו בוחן מציאות אמיתי, כדי שאנחנו נחיה פה במדינה שלנו לאין ספור שנים קדימה. והבוחן המציאות האמיתי זה לפתוח את המפה. לראות. תסתכל עליהן, לראות מה אנחנו ואנחנו מדינה קטנה עם כל כך הרבה השפעה, שהיא דיספרופורציונלית למספר שלנו, מה אנחנו 15 מיליון בעולם, אוקיי? ולגיאוגרפיה שלנו. אז באמת, באמת, באמת שאנחנו העם הנבחר, אבל כחלק מהיותך כזה, תהיה חכם. תגזור לי את מה זה הניצחון המוחלט, אני איתך. חשוב לי לומר שהיום, גם אם אתה מחסל את כל הפלסטינים, אתה לא חיסלת את חמאס ולא חיסלת את האחים המוסלמים. כן, לא חיסלת. הם נמצאים באירופה. היום הכר הפורה ביותר ליצירת מחבלים, אוקיי? זה אנגליה. אז מה, אתה תצא למלחמה באנגליה? בהצלחה. אוקיי? יש מגבלות לצבאי. צריך את זה. המלחמה האמיתית נגד האחים המוסלמים בעולם היא בדיפלומטיה. אז כשבעצם את בפועל היית שם הרי, ואת דיברת עם אנשים, והם לא עשו את מה שאת מייעצת להם, מה ברמה הפרקטית היית רוצה שישתנה, כדי שכן יקרו דברים שיוכלו לגרום לבעלי מקבלי ההחלטות, להתייעץ או לקבל את המידע ממומחים כמו? בטח. אז קודם כל, אל תקבלו את המידע ממומחים כמוני, אוקיי? תפעילו רק את החשיבה. אני אגיד ככה. בתהליכים מורכבים, מה זה תהליך מורכב? שיש הרבה שיקולים, הרבה פרמטרים, הרבה משמעויות, הרבה סיכונים. אתה לא יכול לעבוד אחד ככה. אתה יכול לעשות איתי מסע ומתן, פתאום יקרה משהו, ישבש לנו את המסע ומתן. אוקיי? תהליך מורכב, תהליך שאין לך באמת שליטה עליו. יש לך רק השפעה עליו. בתהליכים מהסוג הזה, חשוב ריבוי קולות. איפכא מסתברא, פרקליט שטן, אוקיי? חשוב הכנה מוקפדת ותיאום פנימי. חשוב עבודה בין משרדית, וזה משהו שחסר לנו. אוקיי? זה משהו שחסר לנו בממשלת ישראל בשנים האחרונות. יש קושי מאוד גדול בלעבוד בתיאום בין משרדי. אז כל אחד, נגיד, מודיעין, ביטחון, עכשיו יש קשר בין הדברים, אוקיי? משרד עניינים אסטרטגיים, חוץ, הם לא עובדים בשיתוף פעולה. עכשיו, אם הם לא עובדים בשיתוף פעולה, וכל אחד מסתכל רק על, זה כמו שעכשיו, איש הכספים מסתכל רק על הכספים, היועץ המשפטי בחברה יסתכל רק על החוזה, והמפתח יסתכל רק על הפיתוח. כל אחד מכם בסופו של דבר, סליחה על השפה, יעשה חרא העבודה. כי זה שילוב של הדברים. זה מה שלטעמי חסר, זה מה שאני מדברת עליו המון, גם בתנועות חדשות שעולות ומתחממות על הקווים לקראת הבחירות הבאות. עזבו אותי, תביאו שיתוף פעולה בין משרדי, לא משנה כרגע מי, שיתוף פעולה בין משרדי, תביאו שיח של דיאלוג ולא של מונולוגים,
שמצטיירים יפה לתקשורת בוועידות הכנסת, אבל לא באמת מקדמות עבודה פרלמנטרית לנו, לציבור, להיות עובד ציבור, זה נותנים לנו שירותים, אוקיי? זה משמעותי. אז אלו הדברים שמבחינתי מאוד חשוב שיהיה במיינדסט של העם, ושכך הוא יראה את הדברים. אני תמיד אומרת, המדינה היא הספק הכי גדול של שירותים לאזרח. ביטחון, רווחה, בריאות, חינוך. עכשיו, כולנו עובדים עם ספקים. אם אתה תגיד לספק שלך, לא משנה מה, אני בוחר בך. לא משנה כמה אתה עולה, אני ממשיך לקנות ממך. לא משנה איזה ביצוע תעשה לי, אתה תמשיך להיות הספק שלי. אז מה הספק יעשה? מה שבא לו. לגמרי. בסדר? ושוב, זה שנים, כן? זה לא מאתמול, וגם האופוזיציה שלנו איננה. לגמרי. בסדר, דם חדש יבוא. דם חדש יבוא. לגמרי. אמן, מה שנקרא. ונסה סיימן, ממש ממש תודה, היה תענוג. תודה, דניאל, תודה שהזמנת אותי, התרגשתי מאוד לבוא לפה. שמח לשמוע. ממש. היה מרתק, ממש ממש תודה. כן, כן.